הרעיון הוא לאכול ביחד. לפרויקט קוראים אוכלים ביחד. עכשיו אנחנו מפסיקים הכל, אוכלים ארוחה חמה, לא סנדוויץ', אלא ארוחה חמה. איזה יופי, ככה זה חינוכי, וכל זה עוד קורה תחת משרד החינוך. לפי חוק ארוחה חמה, הילדים הלומדים ביום חינוך ארוך, ושוהים שעות ארוכות בבית הספר זכאים לקבלת ארוחה חמה. בואו נבדוק ביחד איך החוק הזה מיושם בבית ספר לעזאזמי בנגב. היה תולעים בתוך ה... בכל האמנות בערך. לפחות האמנות שראיתי, הילדים שלי צילמו את זה. הילדים שלך אוכלים, מקבלים ארוחה חמה, סלמה, בבית הספר? לא, לצערי הרב, הילדים שלי לא אוכלים את המנה החמה בבית ספר. הבן שלי או הבת שלי, ברגע שהמורה מגיש לו את המנה, הוא לקח את המנה כי הוא מתבייש מהמורה שלו, לוקח את המנה, הוא זורק אותה לפח. בבית שנייה, בבית שלישית. מה אתה עולה? לחלק מנות. אנחנו מאוד מאוד מנסים באמת לנהל את הכל באופן תקין, וזה לא פשוט. מהרגע שזה מגיע, צריך לחלק את זה לכיתות. יש ארגז שמגיע שני ארגזים לכל כיתה, אז את זה עושים הילדים הגדולים. והנה הוא את תלמידי בית הספר לעזאז מבית בנגב, איכות האוכל אינה הדבר המטריד ביותר. כדי לזכות בארוחה חמה, התלמידים נדרשים להישאר עד מאוחר בבית הספר. כל התלמידים האלו נוסעים מרחק גדול, של 30 קילומטר כמעט הלוך ושוב לבתי הספר בכל יום. וילד שלומד במשך 8 שעות ויוצא בשעה 3, עד שהוא יגיע לבית שלו, זה לקראת חשיכה בתקופת החורף. התניית קבלת ארוחה חמה ביישום יום חינוך ארוך חייבת להיות מותאמת לאורח חיים של הקהילה. מה שטוב לילד שחי בתל אביב לא בכך טוב ומתאים לילד שחי בכפר שהמדינה מסרבת להכיר בו, ואף אין לה שום כוונה להקים בו מוסד חינוכי. זה מעניין אתכם? הרשמו לערוץ היוטיוב של החברתית, קבלו עדכון כשנעלה כתובות נוספות. אנו לו الدولة معنية في الحل مظبوط كان كان بتعترف بهاي المنطقة ف فتعترف في المنطقة عرفت كيف وبتقدم خدمات لكل السكان اليوم المدارس هاي اللي موجودة بتقدر تتوزع على مناطق ثانية إما يتاني مخليط لو أيتي كشير مفعال زنا بيوم خنوخ خروخ أيتي مخليط شي כל תלמיד שלומד בבית הספר עד שעה 2 יקבל הזנה ללא שום קשר ליום חינוך ארוך. وهاي الوجبات بتقدمها ضر للرماد في العيون بس انه هاي احنا بنقدم وهاي احنا بنجيب للبدو وهاي احنا بنجيب لاولادهم يعني الدوله مش معنيه بتاتا كاشنو شي لي شي يتخشبوا على لات مخوص تتخشب بالتلاميذ اللي مجهين مرخوك لاكثر تا يوم خنوخ اروح عاد الساعه 2 شالتلاميذ يقولين لاجي على بتيم شلهم بزمان. למרות הכל, נראה שיישום חוק ארוחה חמה נותן מענה מסוים לבעיית חוסר הביטחון התזונתי, ממנו סובלים לא מעט תלמידים במערכת החינוך. אני לא יודעת להגיד אם זה מקל כלכלית, אבל אני כן יודעת להגיד שההורים הרבה יותר רגועים, שהם יודעים שהילדים שלהם מקבלים מנה חמה בתוך בית הספר. זה מאוד מאוד עוזר לאוכלוסייה חלשה, זה מאוד חשוב לאוכלוסייה שהיא מרובת ילדים, זה מאוד חשוב לאוכלוסייה שהיא היכולות שלה קטנות. يعني يمكن يمكن ساعدت بعض الاطفال لانه مرات في اطفال بيجي معهوش مصروف او معهوش اكل او شيء ممكن ساعدت ولكن لو نجي بالشكل عام ما بتساعد بشكل عام ما بتساعد بالمره احنا بدناش اكل احنا بدنا احترام بدنا كرامه بدنا حقوق اهم من الاكل في المدارس. אני חושבת שהפרויקט הזה מאוד מאוד מבורך, כי באמת הוא מאפשר המשך למידה יותר נעימה עבור התלמידים וגם עבור ההורים. נראה שאין מענה הוליסטי של כלל משרדי הממשלה לבעיית העוני וחוסר הביטחון התזונתי. אספקת ארוחה חמה בימי הלימודים בלבד היא סוג של פלסטר שנותן מענה שטחי בהתאם לגודל הפצע. כל עוד ינתן מענה שלא לוקח בחשבון סוגיות של דיור, תחבורה ואורח חיים, מנה חמה תספק מענה חלקי בלבד. על המדינה לתת מענה אוניברסלי והולם לבעיית חוסר הביטחון התזונתי, על ידי יישום חוק ארוחה חמה בכל בתי ספר היסודיים בארץ.